בהמשך הפינה התיירותית, ליד המיקרופון, אנדרי ציטרון. תייר ברומניה. במחוז מורש ישנן מעל ל-100 אחוזות ותירות מתקופות שונות של תולדות רומניה. עם זאת, מהרגע שבו אומרים מחוז מורש, חושבים קודם כל על מגוון הרחב של אפשרויות פנאי, כי במחוז הזה נמצאים כל סוגי הנוף, חוץ מיציאה לים, מוסרת המדריכה שלנו סנדה ויצלר, יועצת תקשורת ומדיה במועצה המחוזית מורש. מומלץ להתחיל במסלול וירטואלי. אם אתם מגיעים דרך הכביש האירופי E60 מכיוון בוקרסט לברשוב, תחנות החובה הראשונות יהיו סאשיץ וסגישוארה, שני מבצרים טרנסילבנים שמשתמר בהם עד עצם היום הזה, הקסם המיוחד של העת העתיקה. ממרכז הכפר סאשיץ תוכלו להתרשם מחורבות המבצר הכפרי. הכביש העובר ברכס הוא קצת קשה, אך הנוף שנפתח בפניכם כשמגיעים לשם שווה את המאמץ. נעצור לאחר מכן בסגישוארה, מבצר מיושב עם רחובות ובתים שנראים כאילו יצאו מהאגדות. זהו גם מקום בו מתקיימות פעילויות תרבות שכבר מפורסמות, כגון פסטיבל סגישוארה של ימי הביניים ופסטיבל פרו-אתניקה. האחרון הוא היחיד במדינה שמאחדת נציגי כל המיעוטים הלאומיים. במרחק 13 קילומטרים מסגישוארה מחכה לכם הכפר הסאשי הטיפוסי קריש. שם נמצאת טירת בית'לן, ייחודית לסגנון הרנסנס הטרנסילבני ונבנתה בין המאות ה-14 ל-18. משם נצא לכיוון סובטה, שם יש לנו את אגם הדוב, או ברומנית אורסו, יחיד במינו באירופה, וזהו האגם המלוח ההל יותר מהגדול ביותר ביבשת זו, עם שטח של מעל ל-40 אלף מטרים רבועים, והיקף גדותיו עולה על 1,100 מטרים. בקרבת סובטה, אם אתם חובבי דייג, תוכלו לעשות עצירה בקמפוצ'טצי. כאן תוכלו לטעום מנות דגים טריים, שממש אתם תפסתם. אם אין לכם ציוד, אין שום בעיה. המסעדות באזור זה יגישו לכם את המאכלים המסורתיים הטובים ביותר. או תוכלו למצוא כאן בקמפוצ'טצי את פסטיבל הכדורים הפורחים היחיד ברומניה, מספרת סנדה ויצלה. אנו מגיעים במסע שלנו לעיר בירת המחוז, תרגו מורש. שם נזמין אתכם לעשות עצירה במרכז העיר. כאן, הבניינים ההיסטוריים מספרים על העבר הרב תרבותי של עיר הורדים. תוכלו לראות שניים מבין הבניינים הייחודיים ביותר ברמה הארצית לסגנון ארט נובו, כלומר היכל התרבות והיכל המנהלה, המציגים את ראשיתה של תנועת הסצסיון הטרנסילבני. גם פה בתרגו מורש מחכה לכם פלטאול קורנשט, אזור פנאי בחיק הטבע, והמקום בו תוכלו לבקר בגן החיות השני בגודלו ברומניה. בנוסף, בעונה החמה, תוכלו להשתזף ולשחות במתחם הספורט מורשול, העומד לרשותכם עם 3 בריכות באוויר הפתוח, בריכה אחת מקורה, וגם אגם מלאכותי לטיולים בסירה. מתרגו מורש תוכלו לצאת לכיוון רגין, עיר הכינורות ונקודת ההתחלה לביקור בשמורת הטבע של הרי קלימן. סנדה ויצלר, יועצת תקשורת ומדיה במועצה המחוזית מורש. זוהי שמורת טבע שבה מעבר לנופים יוצאים מן הכלל, תוכלו לגלות יותר מ-100 מערות במגוון גדלים. אך תוכלו להתחיל את דרככם גם לכיוון עמק גורגיולוי, ותראת הצייד הציורית בלפושנה. אם תבחרו בעמק מורשולוי, ביישוב ברינקובנשט, מחכה לכם תראת קמני, שנבנתה על ידי המשפחה בעלת אותו השם, על יד הכביש הארצי DN15, מרגין לטופליצה. מחוז מורש מפורסם בזכות טירותיו ואחוזותיו העתיקות. רבות מהן נמצאות בשלב שיפוצים, אך מציעות אפשרויות פנאי. ואם אתם אוהבים מקומות אגדתיים, ישנה טירה לגמרי יוצא דופן של שגריר אוסטרו-הונגריה ברוסיה, שנמצאת כעת ברשימת האתרים ההיסטוריים. באזור המישור לכיוון קלוז'נפוקה מחכה לכם שמורת אדמוניות בר, ותוכלו לעשות עצירה בטירה חשובה אחרת ביישוב זאו דה קמפיה, טירת אוגרון, המוכרת גם תחת השם טירת לוח השנה. לטירה יש 365 חלונות, 4 מגדלים כמספר העונות בשנה, 53 חדרים כמספר השבועות בשנה, 7 מרפסות כמספר הימים בשבוע ו-12 מסדרונות המייצגים את חודשי השנה. כאן תוכלו למצוא סיפור אהבה שעל פיו הטירה נבנתה, אהבה שלא התגשמה בין בעל הטירה לנסיכה רוסיה. מחוז
מחוז מורש הוא רב תרבותי, ורואים את זה במסורות ובמלאכות. סנדה ויצלר, יועצת תקשורת ומדיה במועצה המחוזית מורש. avem mai multe zone cu specific aparte fiecare dintre ele. יש לנו אזורים רבים, כל אחד בסגנון ייחודי. אם תגיעו לאזור סובטה, מירקורה ניראז'ולוי, תוכלו למצוא בעלי מלאכה סקויים, עובדים בעיקר בקרמיקה ובעץ. בנוסף, אם נגיע לשני עמקי המורש, נמצא חפצי מלאכה אומנים, החל מהכינורות מירגין. יש שם שני בתי חרושת מפורסמים בעולם כולו, שעובדים עם בוני כינורות מנוסים. הסיכויים הטובים ביותר לפגוש בעלי מלאכה הם בשלושת אירועים הגדולים שאנו מארגנים מדי שנה, בשלושת עמקי מחוז מורש, בעמק מורש, עמק גורגיולוי ועמק ניראז'ולוי, פסטיבלים המוקדשים בלעדית למסורות שבאותם האזורים. במסגרת האירועים יש לכל אחת מן הקהילות ביתן שבו הן מייצרות פריטים כלואים, פסלי עץ או בגדים מסורתיים, אך גם מציגים את מנהגיו ומסורותיו של כל יישוב. בתרגום מורש תוכלו לבקר במרכז המחוזי לתרבות מסורתית. תוכלו למצוא בסיס נתונים המכיל את כל בעלי המלאכה במחוז מורש, כולל אלה שמברכים את פניכם כדי לחשוף בפניכם את סודות מלאכות היד השונות.